שיטה, מורה ורבותיי, קבענו לצור לימוד ביום ימא דפגרא, בנושא של זמני תפילה. יש פה דפים שהם לא עוזרים כל כך, זה רק ראשי פרקים, מי שירצה להשלים או להיזכר מה דיברו היום, ונוכל להשתמש בחלק מהנקודות. אז אנחנו יודעים שיש לנו ביום שלוש תפילות, ערבית של חרית ומניחה, משום מה בסידור בהתחלה של חרית, אבל במחזורים זה ערבית של חרית ומניחה. יש לנו בתפילת שחרית וערבית, יש לנו בעצם שתי מצוות, מצוות קריאת שמע שמדאורייתא, יש לו רחוב קומך, ויש מצווה של תפילה שיסודה לפי הרמב"ן דאורייתא, לפי הרמב"ן כל עניין של תפילה לא מוזכר אותו חיוב בתורה, אלא הוא תקנת חכמים. ואז בעצם בשחרית ומניחה אנחנו מקיימים שתי מצוות, גם מצוות קריאת שמע וגם מצוות תפילה. ויש לנו ברכות קריאת שמע שחז"ל תיקנו לנו שבע ברכות, שבע ביום דלתיך, שחרית שתיים לפניה ואחת אחריה, ובערבית שתיים לפניה ושתיים אחריה. אז יש הרבה כתבו והרבה נכתב ונלמד בנושא של זמני תפילות. אנחנו ניגע במספר דברים, לפי הזמן ולפי קוצר המשיג. זמן קריאת שמע, יש לו זמן התחלה וזמן סיום. גם לגבי תפילה, יש זמן התחלה וזמן סיום. יש לנו את נושא של הזמן שחז"ל אומרים לנו שהוא מעולה, משובח לתפילה, זה מה שנקרא תפילת ותיקין, ככה חז"ל מגדירים לנו. זה מופיע בזמן קריאת שמע שחרית בסימן נ"ח. משרת חברו הרגיל עמו קצת בחוק הרבנות מכירנו, ונמשך זמנה עד סוף שעה שלישית, עד סוף שלוש שעות, שהוא רביעי היום, ומצווה מובחר לקרותה כוותיקין, שהיו מכוונים לקרותה מעט קודם הנצח חמה, כדי שיסיים קריאת שמע בקרותיה עם הנצח חמה, ויסמוך תפילה מיד בנצח חמה, ומי שיוכל לכוון לעשות כן שכרו מרובה מאוד. אז יש לנו את הזמן קריאת שמע, גבולות גזרה, מי שיראה את חברו עד סוף שלוש שעות, ומצווה למובחר לקרות ותיקין, כלומר לקרות קצת לפני הנצח חמה, כדי לזכות, ואז אנחנו מרוויחים תפילה בנץ. בלכות תפילה בסימן פ"ט, סימן תפילת השחר, מתבטא מי שיתחיל עם הנצח חמה, כתיב יראו חיים שמש. אם יתפלל משם לשחר ויהיה פני מזרח יצא, ונמשך זמנה עד סוף ארבע שעות, שהוא שליש היום, נראה את זה אחר כך. אז יש שאלה בסיסית שדיברנו על זה כמה פעמים ביישוב, האם הוותיקין, כן, מה שהיום אומרים, תפילה ותיקין או תפילה בנץ, שבעצם זו יחידה שמתחילים כמה דקות לפני נצח חמה, קריאת שמע לפני נצח חמה, ואז עומדים בעמידה בנץ. הראו לי השבוע שצילום מספר מנהגי ישיבת מקובלים בית אל, שהיה תקופה שהפסיקו להתפלל ותיקין בצורה יזומה, כי אנשים היו יוצאים החוצה לראות, היה נץ, ונוצרה תופעה שאנשים שהיו מסביב חשבו שמתפללים בשמש. אז צריך להיזהר שלא להתפלל שום שמש שהשם ברא, אלא את הקדוש ברוך הוא, אין לו מלבדו. אז החקירה שאנחנו פה שואלים, האם הזמן קריאת שמע כוותיקין זה מעלה בקריאת שמע, או זה מעלה בתפילה? כלומר, זה נראה לכם שאלת, כמו ששואלים, מה עושה את התה מתוק, האם הסוכר או הכפית? חקירה כזאת, אם הכפית, אני מצליח סוכר. אם סוכר, למה צריך כפית? זו חקירה ידועה.
אז אני שואל, מה זה ותיקין? ותיקין זה, העניין זה, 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 זה שבח להגיד קריאת שמע לפני נצח המה, כאילו זה דין לקריאת שמע, או שזה דין ב-18, להתחיל 18 בזריחה. הבנת את השאלה? לכאורה זה לא שאלה, כי זה תמיד דבר ביחד. אז מה אתם חושבים? מה? קריאת שמע. איך אתה יודע? יש לך מקורות? אני לא טועה בגמרא, מובן שעושים קריאת שמע, הגיע הזמן קריאת שמע, אומרים קריאת שמע, ואז משכים מהעבודה, והגיע הזמן תפילה והתפללים. איפה יש איזה גמרא זה? ברכות, אם אני לא טועה, יתחיל. כן. אני לא טועה. הגמרא אומרת, במסכת ברכות תפשט עמוד ב', הגמרא אומרת, כל השמח, להלכה, לתפילה כאחרים, לקריאת שמע כוותיקין. אמר בכלל, ותיקים היו גומרים אותה, אותה זה לקריאת שמע, אולי גם בקוטיה, עם הנצח חמה. תנא מיחי, ותיקים היו גומרים אותה עם הנצח חמה, כדי שיסמוך בה לתפילה ונמצא מתפלל ביום. אמר בזה רמה יקרא, יראוך עם שמש, לפני הריח, דורים. והגמרא מביאה, כל הסומך קריאת תפילה, אינו נזר כל היום כולו, וזה מסביר, כוונה שהוא סומך קריאת תפילה כוותיקין. אומר רשי, יראוך עם שמש, אתה אם מתייראים ממך, יראוך עכשיו נראה. כשמורחה מקבלים עליהם, והיינו מלכות שמיים, שמקבלים עליהם לקריאת שמע עם שמש. כלומר, כשהשמש יוצא, היינו עם הנצח חמה. רשי אומר, מתי מתייראים ממך, מקבלים עליהם, מורחה מקבלים עליהם, והיינו מלכות שמיים. שמקבלים עליהם מקריאת שמע. רשי זיהה את הפסוק הזה, יראו חיים שמש, זה דין בקבלת אור מלכות שמיים. למרות שלשון הגמרא לא נשמע ככה, לשון הגמרא שהזכרנו, ותיקים יגורים את האמת החמה, כדי שיסמוך גדולה לתפילה. טוב, אני לא יודע כל כך איך לדייק מהגמרא. הנפקמינה תהיה כזאת. בן אדם, בנסיעה, נגיד הוא ניקח במקרה קיצוני, הוא נוהג. כן? הוא בטוח לא יצליח עכשיו לתוך כדי נהיגה להתפלל על 18. האם יש עניין שהוא יגיד קריאת שמע? הוא נמצא בשעות בדקות לפני נצח חמה. נסע במחג, כן? נמצא בנסיעה. האם יש עניין שהוא יאמר קריאת שמע לפני נצח חמה? כאשר בטוח שהוא לא ממשיך, הוא לא יגיד עכשיו 18, הוא לא יכול. או שכל העניין של קריאת שמע כוותיקין זה בגלל התפילה. שהתפילה תהיה בנץ. אם התפילה תהיה בנץ, אז מה העניין להגיד עכשיו קריאת שמע? תחכה, פלל לשבע, בשום מסודר, תגיד קריאת שמע בתפילה. מובן השאלה? או למשל אדם התעורר, שם שעון לקום בנץ, והתעורר 6 דקות לפני נצח חמה. אין סיכוי שעכשיו מתעלל עין, יתלבש, נניח תפילין, ימות בית הכנסת, יתבלל לפי הסדר, זה לא הולך. גם לא לפי הסדר זה לא ילך. אז האם יש עניין שהניח תפילין, או בלי הניח תפילין, נגיד תפילת שמה עכשיו, בלי תפילה או שלא? מובן השאלה? אז לי יצא שכן, יש מעלה. יש מעלה בתפילת שמה. יש שתי בחינות, יש מעלה להתחיל 18 בנץ, יש גם מעלה לקרוא קריאת שמע כוותיקין. הראיה שמצאתי, המשנה אומרת, ירד לטבול, זוכרים את המשנה הזאת? ירד לטבול, אם יכול להתחיל ולגמור עד שלא תנצח חמה, יעלה ויתכסה ויקרב, ואם נאב, יקרב, כן, ואם נאב, יקרב בה, ואם לא יתכסה במים יקרא. הגמרא מסבירה בדף כ"ה עמוד ב' שזה כוותיקין, ואמר רבי יוחנן, ותיקין היו גומרים אותה עם נצח חמה. אותו יהודי שנמצא עכשיו במעיין, כן? במקווה, בבור אליהו, לא יודע איפה הוא נמצא. עכשיו פתאום הוא שם לב, אוי, תכף יהיה נץ. אז מה אומרים לו? אם אתה יכול לשים חלוק, אני אגיד קריאת שמע, מה טוב, אם לא, מה תעשה? כי יש לנו תוך המים, במים 18, מה?
מסתבר שמה? שהוא לא מתפלל עכשיו 18. אז לי יצא הראיה שיש מעלה לקריאת שמה לפני נצח המה, גם בלי קשר לתפילת עמידה. ככה יצא לי. בדקתי קצת בספרים, הרב משאש, הרב שלום משאש, כותב שבטוח מדובר שהוא גם מתפלל 18 בתוך המים. כי אחרת מה הוא אומר ככה איזה ביטוי, איזה מעלה יש לקרוא קריאת שמה, תאפל בלי מלח. כלומר, הוא מסתכל על קריאת שמה, יש עניין לקרוא אותה מכל ההקשר, הברכות, ברכה לפני, ברכה אחרי, 18, זה כזה, כן? בוקה כזה, הכל מסודר ביחד. אבל קריאת שמה סתם בלי כלום, הוא לא רואה בזה שום מעלה. ולכן הוא מעמיד בצורה מאוד זקוקה לעניות אותי, שבתוך בתוך המקווה, הוא גם ממשיך גם 18, זה נראה לי קצת דחוק. טוב, אז זו נקודה ראשונה, שבוותיקין יש גם מעלה בקריאת שמה, וגם מעלה בתפילת עמידה. יש לזה השלכה נוספת. בן אדם מתפלל במניין, או מתארח באיזשהו מניין, הוא רגיל להתפלל בוותיקין. עכשיו, המניין הזה שהוא יגלה אליו, יוצא אצלם, היום שיוצא שנגיד, אז הם הגיעו לעמידה, אני זורק סתם, 4 דקות אחרי הנץ. עכשיו, יש פוסקים שאומרים שאם אתה רגיל להתפלל לוותיקין מדי יום, אז גם ביחיד אתה מתפלל. יש פוסקים שהסתייגו מזה, אמרו לא, תפילה בציבור עדיפה. עכשיו, אותו בחור נמצא בכנסת, שואל אותך עכשיו שאלה, האם כדאי שאני אגיד קריאת שמה טיפה לפני כולם, שלפחות הקריאת שמה שלי היא לפני הנץ, ואז אני אחכה כמה דקות. אני אתפלל 18 בציבור, תבנת את השאלה. אם אתה אומר שזה דין, זה דין בתפילה ותיקין, בשביל להתפלל בנץ, אז אתה חייב להתחיל לפני כן את הקריאת שמה. אז יצא שהקריאת שמה היא כמה דקות לפני הנץ. אבל זה לא דין בקריאת שמה, זה דין בתפילה. אז ממילא, אם אין לך עניין, אם אין לך תפילה בתיקין, אז זה עניין שיש קריאת שמה לפני הנץ. אבל אם אתה אומר שיש מעלה בעצם שקריאת שמה תאמר לפני הנץ, כמובן, אז כן, יש עניין שיתחיל את הקריאת שמה מוקדם. יש מסת מגילה רגע, שאני... יש פוסקים שאומרים שתפילה לא ותיקין, הנה הרב בן אמר. יש פוסקים שאומרים שתפילה לא ותיקין זה ממש בדיעבד. לי קצת קשה לומר את זה. בסוגריים, ידוע דעתו של הרב יצחק יוסף, הראשון לציון, שהחשיבות של שמירת הסדרים שבישיבה זה קודש קודשים. ולכן הוא רואה ערך שהבחורים מתפלים בישיבה בזמן, ומי שיכול ללמוד בלילה יותר שעות, זה לא ילך לישון מוקדם בשביל לחשבן ותיקין של מחרת, הוא אומר זה עדיף, זו דעתו. נכון שהרב אליהו עכשיו אחרת, אבל הרב יצחק יוסף אומר שהתפילה, הלימוד בלילה יש בו ברכה גדולה, זה ידוע, לימוד בלילה, השקט, הקום עירוני בלילה, פלוס העניין של שמירת סדירה ישיבה, הוא ממש, פעם הוא סיפר שהוא, נגיד בשפה עדינה, הסתייג מאוד מהנהגה של תלמיד שהיה לו, אברך שהיה אצלו, שהיה מתפעל בתיקין, וכל היום היה נמנם ולא מורכז בלימוד. אבל אדם, נגיד, אדם יצא לחיים, כן, הוא מתלמד, מה לעשות, האם מתפעל בנץ או לא, זה הדיון. אז יש איזה גמרא, קצת קשה להבין, הגמרא אומרת במסכת מגילה דף כ"ג, ביום טוב מאחרים לבוא ומאחרים לצאת, יום כיפורים מאחרים לבוא ומאחרים לצאת, בשבת מאחרים לבוא ומאחרים לצאת. אז מה מדובר פה? יום כיפור אין מה להישאר בבית בבוקר, אין מה להכין אוכל כי לא אוכלים, גם אין מה למהר לחזור מהתפילה כי אין משהו, אז באים מוקדם ויוצאים מאוחר. יש תיקון סדר העבודה, יש הרבה מה. ביום טוב, מבשלים יום טוב.
אז לפני שיוצאים לתפילה כבר, יכול להיות שהם שמים איזה סיר על האש, כן? הם מתעכבים טיפה, אז מאחרים לבוא, ממהרים לצאת, כי יש סעודת יום טוב. בשבת אי אפשר לבשל, אז מקדימים לבוא וממהרים לצאת סעודת שבת. לא יצויר שכמונו בזמננו, שיש מיני איש מתחיל משעה וחצי, יש שמונה וחצי, אז אני מבין את המשחק הזה. אתה שואל את הגבאי, הגבאי שואל את הרב, מה לכתוב על לוח זמנים? מה כותבים? אומרים לך, יום טוב, תכתוב 8:30. שבת, תכתוב 8. כיפור, תכתוב 6:30. הבנת? אבל אם זה נץ, אז מה זה שייך להגיד למערים ומאחרים? הנץ הוא תמיד אותו נץ, הנץ הוא תמיד... נכון? תמיד את השאלה? אם נץ זה ההלכה, כן? ההלכה. ככה צריך להתנהג. אז מה זה שייך? תמיד, נגיד, הנץ הוא, אני זוכר כשהייתי במרכז הרב, ידענו, אם הנץ ב-6:40, אז ביום חול, עוד הוא ב-6:20, 20 דקות לפני הנץ, ובשבת, עוד הוא ב-6, 40 דקות לפני הנץ. אז תמיד, תמיד התפילת היא ביחס לנץ. מה זה שייך להגיד? יום טוב, שבת, יום כיפור. שלא מובנת או לא? מה אתם חושבים? לבד אמר לך, אם הכל שייך לנץ, אז אין מושג להקדים או לאחר. זה תלוי בקדוש ברוך הוא, מתי הנץ יהיה היום, זה לא קשור ליום טוב או שבת. מה? אבל זה אומר על ההתנהגות שלהם, שהם מיהרו לבוא, לא מציאות, אלא ההתנהגות שלהם, שהם מיהרו לבוא, מיהרו לצאת. לא המציאות שהאחרים מקדימים. אתה אומר, באיזה מהירות הולכים? כן, כאילו הם מתפעלים מהר כי רוצים לצאת מוקדם או דברים כאלה, לא בהכרח. בוא נראה את רש"י. יכול להיות שזה נכון בפשוט הגמרא. רש"י אומר, בשבת המהרים לבוא, שכבר תקנו הכל לערב שבת, ויפה למהר ביתן לקרוא את שבת כוותיקין. זאת אומרת, יפה, בשבת זה יוצא טוב, כן? להתפעל ותיקין. כי גם ככה אין מה להכין לפני התפילה. אז נראה פיתוח דבריו, זה לא רק אם אתה הולך מהר עולה לבית כנסת, אלא מתי אתה מתפלל, נכון? לא יודע, מזה נראה שזה לא היה דבר כאילו... האמת, אני לא יודע, בחוץ לארץ לא היה דבר כזה, לא שמענו מניינים כל כך ותיקין, היה תפילה ב-6, ב-7, לא? אתה זוכר? זכות ארץ ישראל? כן. מתקדמים בארץ ישראל. מתקדמים. גם הרב מרדכי אליהו שמאוד חיזק את ותיקין, זוכר כשהוא נבחר להיות רב ראשי לישראל, אז ראינו אותו בטלוויזיה, כי ממש בדקות של הבחירת ספירת הקולות, והגיעו למסקנה שהוא נבחר, אמרו לו, הרב, מה אתה עושה מחר בבוקר? מה כבוד הרב עושה מחר בבוקר? זה ככה שאלה פוליטית, ואני מתפלל בנץ. טוב, אז זה הנקודה של תפילה בנץ. לגבי, נעבור טיפה לסיום הזמן קריאת שמע. אתמול למדתי כסף משנה מאוד מעניין. בואו נחשב ביחד, הדברים שאתם יודעים. מה ההגדרה בשורפך? במשנה יש שתי דעות שהן שלוש. רוצה להגיד? מתי זה זמן קריאת שמע של ערבית? שזה מתי? עד השמועה הראשונה. לא שומע. עד השמועה הראשונה. שזה מה הסברה? מה ההיגיון? מתי הם הולכים? יפה מאוד, הפעולה של הליכה לישון. זה רבי אליעזר. מה הדעה השנייה? התחלת להגיד. מה הדעה השנייה? כל הזמן שישנים. כל הזמן שישנים, לא פעולת השינה, פעולת כאילו ללכת לשכב, אלא המצב שאתה מאוזן. וככה הלכה. וחכמים גם הסכימו איתם, עם רבי גמליאל, אמרו, גזר דרבנן, עד חצות. עכשיו, מה זה אובקומך? תעזרו לי, מה זה אובקומך? מץ, אתה מתעורך, לא? אנשים שיצאים לעבודה. בשעה של אדם עומדים. זה לא סימטרי, זה לא סימטרי. כי אם שוכבך להלכה זה כשאנשים שוכבים, אז אובקומך זה כשאנשים... לא, אתה לא, יש פה חוסר... עוד פעם,
מה זה בשוכבך, לפי הלכה? ששוכבים. שישנים. מה זה אופקומך? להתעורר. עוד פעם, אנשים משועבדים לדעות קדומות ולא חושבים ראש פתוח. יש לי חבר פעם בנהג אוטובוס, נסע בכביש ירושלים, זרקו עליו אבן, פגע לו בראש, ואומר, עכשיו אני אחשוב בראש פתוח. עוד פעם, מה זה בשוכבך? כשהם שוכבים. כשאנשים שוכבים, מה זה בקומך? כשהם עומדים. כשהם עומדים, יפה, כמה זמן עומדים, תגיד לי? כל היום. זה נכון או לא? ומה כתוב בהלכה? הם תמיד. נכון? זה לא סימטרי. מה אתה עשו עם זה? מה אתם רואים? מה נעשים? נכון? זה לא סימטרי? מה כתוב בהלכה? אדם שהתעורר אחרי 3 שעות. מה כתוב בהלכה? יקרא קריאת שמע או לא? יקרא והפסיק זה 10. מה? אתם כל כך דברי חכמים לשגורים על לשונכם, זה תענוג. תגיד את זה בעברית. אדם קם בחצות היום. הוא אומר לך, תגיד לי, מה אני אומר עכשיו? מה אתה עונה לו? מה אתה אומר לו? תניח תפילין, נכון. מה אתה אומר לו? מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, תקרא קריאת שמע או לא? מה אתה אומר לו? בוא נקרא את השמון ערוך, סימן מונחת. אם עבר 3 שעות ולא קראה, קורא אותה מברכותיה כל שעה רביעית. ואין לו שכר כקורא בזמנה. ואם עבר שעה רביעית ולא קראה, קוראה ולא ברכותיה כל היום. זה חובה או זה רשות? יכול לקרותה או טוב שיקראנה? אומר משנה ברורה, טוב שיקראנה כדי שיקבל ארוכות שמיים. הוא מקיים מצוות קריאת שמע בזה לפי מה שקראתי עכשיו? לא. אבל לא מחויב שאינו מקיים בזה מצוות עשה לקריאת שמע. כמו שהסכימו כל האחרונים שאין נמשך זמן קריאת שמע לתורה כדר 3 שעות, וזהו. זה, במשנה ברורה זה, נגד דברי הכסף משנה. הרב. והכסף משנה כותב מפורש את כל מה שאמרתי לכם עכשיו בעל פה. ההשוואה שאמרתי לכם על בשורבך ובקומך. הכסף משנה כותב מפורש שההגדרה של ובקומך מדאורייתא זה כל זמן שאנשים ערים. ככה אומר הכסף משנה. יש שואלים, סוף פרק א' בקריאת שמע, מה התאמה בשופר אחד הראשונה לכל דבר שמלאנו שוכנים? המיטתם. ולמה לא תחשוב כן ובקומך, הקומה של אדם, הוא קמים, תהיינו כל היום, ויש לו מה, הנה חינמי, הנה חינמי. ולכן כתוב, הוא קורא מכאן ולך, לא יפסיד, הברכות. שעה רביעית. הלאה. הוא גם שואל שאלה פשוטה, מה? זה שבני מלאכים קמים 3 שעות, אז הם יקבעו לנו את ההגדרה, מה? אז הם יהיו צריך כל בני מלאכים. אז הוא אומר, זה לא, זה באמת לא הסיבה. הסיבה היא שבאמת קראת שמה אפשר לקרוא, היא דורה איתה כל מה שאנשים עומדים. אל תספרו על זה לחברים. אבל משום מה, כסף משנה לא מופיע בהלכה. כן. לא כתוב בתורה בשורבך ובעומדך. כתוב בקומך. קומך זה המצב של אדם מסיים את השכיבה. לא כתוב בישנך. לא, לשכב. לא כתוב בישנך, כתוב בשורבך. זה שאדם שוכב? שולח לשכב? כן. ומה זה בקומך? שלאדם כך. אה. שכיבה זה פעולה. שכיבה זה לא פעולה, וקימה זה פעולה. זה נשמע כאילו שניהם פעולה, לא? שוך וחה. לא כתוב שכיבתך. אתה אומר, שכיבתך זה פעולה. לא כתוב, אבל קומך זה פעולה. כמו בן יזר, לא? זה לא כזה מי, זה הערה נכונה, אבל זה לא כזה מי. כמו בן יזר, כמו הדעה הראשונה, מבין שאנשים הולכים לישון, שוך בך. שמתחילים רק ללכת לישון. לא פוסקים את זה. כן, אבל זה לכאורה זה... אז הוא אומר שיש הבדל, זה לא סימטרי. קומך זה כשאנשים
פעולת הקימה. ספי שני הבין, אומר, אין הכי נמי. אין הכי נמי. טוב. שאלה ששאלתי, אני עובר עלה. מתי מסתיים זמן תפילת שחרית? מה נאמר בגמרא ברכות? עד 4 שעות. רבי יהודה. רבי יהודה. אחר כך רבי יהודה. מה שולחן ערוך כותב? לרמב"ם? עד חצות. חכמים. לא. כמו חכמים? הלכה נפסקה כמו. הגמרא אומרת לברכות, ברגע רביעי, שהלכה כמו רבי יהודה, הועיל ותנן בבחירתה כבטל, נכון? שכיוון שבמסכת עדויות כתוב, יש עדות שהקריבו את התמיד שבין 40 בשעה הרביעית, אז דווקא בשעה הרביעית אפשר להקריב קורבן התמיד, וגם אפשר להתפלל רק עד סוף 4 שעות. ככה גמרא אומרת, הלכה כמו רבי יהודה. הלכה כרבי יהודה. שאפשר להתפלל עד סוף שעה רביעית. זה הגמרא. אמר רב קנה, הלכה כרבי יהודה, הועיל ותנן בחירתה כבטל. זה הגמרא. הרמב״ם כותב דבר מאוד מיוחד. הרמב״ם כותב, נוסח שאתם מכירים אותו, פרק ג' מלכות תפילה. כותב הרמב״ם, תפילת השחר. מצוותה, מי שהתחיל להתפלל את מנצח חמה, הוזמנה עד סוף שעה רביעית שהוא שליש היום. ואם עבר אותה, הולך התחילה. אם עבר אותה והתפלל אחר 4 שעות, עד חצות היום יצא ידי חובת תפילה. אבל לא יצא ידי חובת תפילה בזמנה. עוד פעם. אם טעה או עבר, עבר זה במזיד, טעה זה בשוגג, התפלל אחר 4 שעות, עד חצות יצא ידי חובת תפילה. אבל לא יצא ידי חובת תפילה בזמנה. מה זה הזמן הזה של מי שעף שעה רביעית עד חצות? חכמים. חכמים, אבל הלכה כמו רב יהודה. כן, אבל זה הדעה שלהם. אז אם הדעה הלכה כמו טעם, אז זה טוב לך תחילה, תפילה, עד חצות. לא, הלכה היא לא כמו טעם, אבל הוא אומר פשוט את הדעה שלהם. אז הלכה, איפה הלכה עוברת? באמצע? לא, הלכה כרבי יהודה, אבל אם טעה, יכול ללכת כרבנן. ורבי יהודה מסכים לזה? לא שאלת אותו. שלח לו אס-אמס, אם הוא לא עובד בבחירות. מה? אסור. אז באמת הבית יוסף מתקשה מאוד בדבר הזה. למה? כי היו כאלו שחשבו להסביר שהזמן הזה מסוף 4 שעות עד חצות זה כמו תפילת השלומים. שבאמת, זמן תפילה זה התפילה של השעה הרביעית. אבל מדין תשלומים, הוא יכול להתפלל גם בשעתיים הנוספות. הבנתם את השעה? תמיד את התשובה? למה זה קשה ההסבר הזה? כי תשלומים זה רק בשוגג. או כתוב מעבר, נכון. שאלה השנייה, תשלומים זה רק כשאתה מתפלל, נגיד, פספסת השחרית, אתה עושה מנחה ואחרי תשלומים. ולא סתם תשלומים באוויר. לכן זה קשה להגיד. לכן אומר הקסם משנה תירוץ דומה למה שאתה אומר, שנראה לרמב״ם שהמחלוקת בין רבי יהודה לחכמים היא לא מחלוקת קיצונית. היא לא שהיינו חושבים שלפי רחמים לכתחילה מתפלל עד חצות. לפי רבי יהודה עד 4 שעות, אפילו בדיעבד אין מועד בית. ככה היינו חושבים אותך, שזה מחלוקת קיצונית. שהוא אומר עד חצות לכתחילה, והוא אומר גם בדיעבד אי אפשר אחרי 4 שעות. אבל לא, הרמב״ם נראה שגם כשרבי יהודה התנגד לחכמים, הוא התנגד בשאלה עד מתי מותר לכתחילה. וגם הוא יסכים איתם שליאן דיעבד אפשר עד חצות. זה מובן? יוצא שבעצם תפילה לכתחילה לפי ההלכה עד 4 שעות. בדיעבד עד חצות. בדיעבד גם אם הוא היה עבריין, כן? מה אתה אומר? מה אם זה תוך קריאת שמע? עד מתי יסור, בדיוק זה הנקודה, מתי יסור זמן קריאת שמע, סור בקרות קריאת שמע? יש בזה 3 שיטות בראשונים. הרמב״ם כותב כל היום. מעניין, בקרות קריאת שמע כל היום. הראש אומר,
כמו תפילה, כמו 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 תפילה, כמו תפילת שחרית עד סוף ארבע שעות. והביאור הלכה מביא דעה שאפשר עד חצות בדיעבד. אתם איתי או לא? יצא שלפי הראש הצמידו את דיני ברכות קריאת שמע, את דיני תפילה הלכתחילה. עכשיו תחריש, מישהו מתקשר אליך ותשמע כבוד הרב, עוד ארבע דקות, עוד ארבע דקות נגמרה שעה רביעית, המקרה מובן? לא התפללתי עדיין, קריאת שמע אמרתי, הייתי עם אשתי בדרך לבית חולים, ללדת, בדרך, ואמרו לה, אז אמרתי קריאת שמע, אמרתי מה שבטוח, הסתיים הצורך שאני צריך להיות לעזור וכו', מסתכל, עוד חמש דקות, סוף זמן תפילה, כאילו סוף שעה רביעית. מה אני עושה? אני מתחיל תפילה, או מתחיל ברכות קריאת שמע? המקרה מובן או לא מובן? מה אתם פוסקים? תפילה לכאורה, לא? אם הוא יגיד תפילה, הוא לא יכול להגיד ברכות קריאת שמע לפי השולחן ערוך. השולחן ערוך פוסק שברכות קריאת שמע עד סוף שעה רביעית. המשנה ברורה, ביאור הלכה, אשכנזים פוסקים בדיעבד, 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 אפשר להגיד גם עד חצות. אחד, אם הוא אשכנזי, אין שאלה. אם הוא ספרדי, מה יעשה? לחזור על הצדדים או לא? את הצדדים אתם מרגישים או לא מרגישים? אם הוא יגיד, אם הוא יגיד עכשיו ברכות קריאת שמע, יצא לו תפילה בדיעבד. לפחות יש לו גם, יש לו ביד, ברכות קריאת שמע. יש לו ביד, תפילה, שני ציפורים ביד. אם הוא יתחיל מתפילה, יפסיד ברכות קריאת שמע. אבל לפחות יש לו תפילה, לכתחילה, בזמנה. במקרה מובן, מה אתם פוסקים? א', מה? שמה שהיא, לפי הסדר. יש לך ראייה, סברה, משהו? כן, אני אומר, כי שניהם דרבנן בעצם, ברכות דרבנן, וגם התפילה היא דרבנן. אז שהוא ייקח את הברכות של דרבנן, זה נקודה אחת, ואז הוא גם יתפלל לתפילת עמידה, בדיעבד זה גם תופס, ואם הוא הולך למקרה השני, הוא רק, יש לו רק מזוהה אחת דרבנן, שהוא... מסכים איתך, אבל מי יתיר לו, וכתחילה, להתפלל בדיעבד? מי יתיר לו לכתחילה לדחות את התפילה שיהיה בדיעבד? המקרה. הסיטואציה, לא? הבנת את השאלה? בעבר. מה? במקרים כאלה זה נועד, בדיעבד. לא, בדיעבד, אם זה כבר נגמר ארבע שעות, זה בדיעבד לכאורה. פה אתה עדיין לא נוצר בדיעבד. לפי הרמב״ם זה עם העבר. הלחץ הוא קיים, אבל הזמן לא עבר, מה? לפי הרמב״ם, אם העבר זה אפילו במזיד, הוא יכול לעשות את אותו דבר. אבל זה בדיעבד עדיין. אבל מותר לי במזיד לדחות את זה. היה כתוב ברמב״ם. לא כתוב, זה ממש לא כתוב. זה ממש לא כתוב. זה לא לשון. זמנה עד ארבע שעות, עד סוף שעה רביעית, ואם עבר אותה, והתפלא, יצא. מה זה אם עבר? אם הוא אמר, לא רוצה להתפלל, תעזוב אותי, אלא, לא רוצה להתפלל, ג'זלי, תחילה, שעזוב, לא רוצה להתפלל, טוב. עכשיו, אחד הרב בתשובה, טוב. לפי הרמב"ם, זה לא ראית, אז להתפלא, לא? לפי הרמב"ם, תפילה זה לא ראית. כל היום. כל היום. ובכל מקרה עתיד להתפלל, ועודו. הוא עתיד להתפלל בכל מצב. בשני המצבים שקיירתי, הוא עתיד להתפלל שחרית. אתה קולט? כן. שאלה אם הוא יפסיד ברכת שמע או לא יפסיד. לא הבנתי. בכל מקרה הוא עתיד להתפלל. שאלה אחרת, שהיא לא קשורה ממש לסיפור הזה, אבל לפעמים אני שואל שאלות, פתאום זה קורה לי למעשה, זה מסוכן. היה בן אדם מתעורר בשבת, מגיע לבית הכנסת, והיא מצוא ארבע, השתבח הבורא. הוא מסתכל על לוח שנה, הוא רואה שסוף שעה רביעית, נגיד עוד שעה, יהיה זמן, אבל זה לא בלחץ. מה עדיף? שישמע קריאת התורה עם הציבור, ואז יתחיל להתפלל לפי הסדר, או שילך פה לאיזה כיתה, יתפלל לפי הסדר, יגיע לך.
חמישי, למפתי, עוד לא יגיע. השלום ראובנת או לא? מה אתם פוסקים? ברור שזה לא קורה לכם אף פעם, זה לא... אם יגיד מישהו, ישאל אתכם. מה? מה אתם אומרים? זה כבר לא קשור למהלך השיעור הרגיל, זה כבר כאילו... יצאנו מהם עושה טיפה. עדיף זה קודם, כי זה דורק, קריאת שמע. לא, קריאת שמע הוא כבר אמר, הוא אמר קריאת שמע. התפילה בזמנו זה דורק, לא? כאילו... הוא יתין, אם הוא... בשני המקרים, הוא יתין להתפלל בתוך מסגרת הזמן. אוקיי. השאלה מה לעשות, למה זה? למה שלא יקרה, יש מקריאת שמע לפני זה? לא, למה שלא יש מקריאת התורה לפני התפילה? יש... מה, את ככה את הראשר? שואל, מה... זה מה שאתה קריאה לתורה, מה? אני מספיק להתפלל בזמן. באמת, אני שאלתי את זה בשיעור, בכנסת, ואחד התלמידי החכמים, אחרי השיעור, שלח הודעה, אמר, תסתכל לי, שבי עומר על זה מפורש, והוא מביא כמה חונים, שהמנגינה שלהם היא, שאומנם אין חיוב על היחיד לשמוע קריאת התורה, ככה הרב עובדיה אומר בהרבה מקומות, החיוב קריאת התורה הוא חיוב על הציבור. כמובן, כל אחד מהציבור צריך לדאוג שיהיה קריאת התורה, אבל החיוב הוא חיוב הציבור. כלומר, אם אדם נגיד, קם ביום חמישי, בבוקר מאוחר, מתפלל בשמונה פה בבית כנסת, בישיבה, יגידו לו, אחרי 120 שנה, למה לא התפלת במניין? אבל לא יגידו לו, למה ביטלת קריאת התורה. קריאת התורה היא לא חובה ליחיד. זה דעתו של הרב עובדיה יוסף, שרובה הוכחות לזה, למרות שיש כל מיני דעות בגדולי ישראל טיפה שונה. זה מוזר, אצל האדמו"רים, היו אדמו"רים, לא יודע למה, שהם מתפללים ביחידות. אבל ביום שהיה ספר התורה, הם היו מסתדרים שהיו שומעים קריאת התורה וחוזרים לחדר שלהם. הפוך על הפוך, כאילו. לקחו את קריאת התורה כחובת היחיד, ואת התפילה כאילו, אין יחיד, ציבור, לא משנה. אז למעשה הוא כותב ככה, שבאמת אין חיוב עליך לשמוע קריאת התורה. אבל אם אתה יכול, אז למה לא? אז בעצם זה המנגינה. אז קודם כל יש מה ספר תורה? לא שמעתי. קודם יש מה ספר תורה, ואז התפלל? אבל זה רק בתור צ'ופר כזה. כאילו, למה לא, כאילו? זה לא שיש חיוב. אלף כמינה שאומר, יוסף, אדם, אדם בסוגריים, מה אתם ראיתם בארץ ובחוץ לארץ? כשיש בית אבל, מביאים ספר תורה או שאין קריאת תורה בבית אבל? מה ראיתם? בגלל שאין מניין בבית או בכתחילה? למה זה? זה בארץ ובחוץ לארץ הבית הזה? בארץ או בחוץ לארץ, איפה הייתה? באמת יש הרבה קהילות שלא, יש קהילות, ככה אפילו הרב לנקר אמר לי, שלא מביאים ספר תורה לבית האבל, ואם יש צריך, אז האבל יוצא לבית הכנסת. יש הרבה קהילות שככה עושים, יש הרבה קהילות שלהפך, יש ארון קודש מיוחד, ומסדרים מקום מכובד לארון קודש, וקוראים בתורה בית האבל. יש מנהגים שונים. אז מה שהסיטואציה שהייתה, בן אדם עובר ברחוב, וקוראים לו בבית האבל, והוא מכיר את המשפחה של 77, והוא יודע שלא יביאו לשם ספר תורה. אמרו, בוא, אתה עשירי, עשירי. ומה עשירי? הם יעזבו אותי, אני יודע שאין לכם ספר תורה. אני רוצה להתפלל בבית כנסת, רגיל. הבנת את השאלה? מה עדיף שיש לי מניין, או שיתפלל לי בבית כנסת כרגיל? אז הרב יצחק יוסף מביא איזה רב שהוא כתב, הוא אמר, שלא, שילך להתפלל בעניין רגיל, נשמע קריאת התורה. והרב יצחק יוסף חלק עליו, אמר פתאום, זיכוי רבים, יש פה 9 אנשים. וחובת קריאת התורה היא לא חובה... מתחייבים. כן, פה באמת זה מניין, זה מעניין. זה מניין, זה מעניין. מתחייבים בספר תורה שם. כן, חייזה הדבר. טוב, זה לא כל כך מסתדר. נדבר על נושא אחר. מה השאלה הקודמת? מה עם קריאת שמע? שמה? מברך ברכות או... אני אקרא לך מתוך הברכות שלי, כי זה באמת שאלה טובה.
כן. באמת שאלתי שני רבנים, אחד אמר לי משהו אחר. הרב שמואל אליהו אמר לי שישר התחיל 18. המשנה ברורה דווקא מביא, המשנה ברורה בהלכות סימן עין א', שם ההקשר לגבי אונן, שהתאחר מגמרה גבורה משנה מסוימת. הוא אומר, משנה ברורה מפורש, אפשר לפתוח, שיש לו משנה ברורה חלק א', בסימן עין א', סעיף קטן ד'. המשנה ברורה עשה את זה בהקשר אחר. כל כך יפה, כיף לראות דברים במשנה ברורה שהתאבדת בהם. אז אומר המשנה ברורה, זה משנה ברורה ארוך. אם עדיין לא קלו 4 שעות, מדובר באדם שקבר את ביתו וסיים דיני אונן, עכשיו מתחיל ללכות אבל. אם עדיין לא קלו, הוא צריך עכשיו להתפלל, כי הוא לא יתפלל. אם עדיין לא קלו 4 שעות שהוא 3 יום, רק שהוא סמוך לזמן ההוא, ואם יתפלל כסדר יבוא זמן תפילה, ויצא להתפלל 18 אחר השליש היום, ידלק שוק כדי זמרה וכו', אבל לא ידלק מקריאת שמע בקוטע הכלל. אף שעל ידי זה יהיה מוכרח להתפלל 18 אחר שליש היום. זה בשם דרך החיים, שזה בעל הנתיבות, רבי יעקב בניסה. אז הנה, יש פה פסיקה של המשנה ברורה, בסדר? שהתפלל לפי הסדר. ניגע בעוד נקודה, תפילת מנחה. מנחה, מתי מתחיל מנחה? הלו? 6 ומחצה. 6 ומחצה, מתי נגמר? 6 ומחצה. בסוף היום. בסוף היום. נעזור רגע את השאר הזה, מתי סוף היום. אז יש בהלכה, יש מנחה גדולה עם מנחה קטנה. מנחה גדולה זה 6 ומחצה. ומאיפה זה המחצה? זה מחצה. איפה המחצה? מתי מתחיל השמש לשקוע? ב-6 ומחצה או ב-6? מה? אדם בצבא, ממתי הוא הופך את הכלית? אחרי 1.5 שנה או 1 שנה ו-7 חודשים? מה אתם אומרים? תלוי באיזה צבא, אתה לא משנה. מתי מתחיל להפוך את הכלית? כמה השעות שלך? 1.8 שנה? וירד קצת? לא משנה, הופכים את הכלית באמצע, נכון? לכאורה. ככה פעם היה את הכליתים. אז לכאורה החצות, מתי זה חצות? זה סוף שעה שישית. בכל זאת אמרו שמנחה גדולה רק חצי שעה אחרי חצות, נכון? למה? מחלוקת הפוסקים. האם זה בגלל שגזרו גזרה שאם שמא תתפלל לפני חצות? הבנתם? או שזה פשוט צריך מכין תוץ על הערב שזה ניכר הנטייה. לא שזה נוטה באופן מדעי, ביולוגי, אסטרונומי. אז שזה קצת ניכר כבר. ונפקא מינה משני הסברים, הוא קורא בדיעבד. אם הוא יתפעל בחצות. זה קורה הפעמים לנשים בחורף, יתפעלים מנחה מה כבר שיהיה לך, כן. אבל עוד 10 דקות מנחה גדולה. וואי, זה. כן. עכשיו, מאיפה זה באה המנחה הגדולה הזאת? כי בערב פסח, כשהיה חל, ערב פסח ביום שישי, י"ד, היו צריכים להספיק לשחוט קורבן התמיד. להקריב אותו. ושכל עם ישראל יקריב קורבן הפסח, גם לשחוט, לזרוק את הדם, לפשוט את האיברים, להעלות את ההימורים, לחזור לירושלים ולצלות אותו לפני השקיעה. אז הקדימו את קורבן המנחה, התמיד של המנחה, מאוד מוקדם. אבל סתם ככה, היו עושים את 9:30, שעתה וחצי לפני הלילה. סיבה פשוטה. כל מי שבא מגיע עם קורבן לבית המקדש, הוא יוכל להביא אותו עד קורבן התמיד. ויקטיר עליה חלבי השלמים, עליה השלב, כל הקורבן. מישהו בא לבית המקדש, אחרי שהקריבו קורבן התמיד הבאים, מה אומרים לו? כמו משרד הממשלה, תבוא מחר. ברור? אז כדי לאפשר לאנשים להביא קורבנות, אז משכו עד 8 ומחצה, שעתיים וחצי לפני הלילה. 9 ומחצה. אז עכשיו, השאלה שמתעוררת, האם מנחה גדולה עושה לך תחילה או בדיעבד? אז
אם מתחילים מהספרים, מגיעים למסקנה מסוימת, אם מתחילים לראות מסביב, מגיעים למסקנה אחרת. בשולחן ערוך ברמב"ם כתוב שזמן תפילת מנחה זה מנחה קטנה. רק במקרה שהתפלל מנחה גדולה, יצא ידי חובה. אחד לשון השולחן ערוך וגם ברמב"ם. מי שהתפלל תפילת מנחה אחר 6 שעות ומחצה ומעלה, יצא. בעיקר הזמנה, מ9 שעות ומחצה ולמעלה. אז כל הנושא של מנחה גדולה זה בדיעבד. מה עושים בישיבות? תלוי איזה ישיבה. פה בישיבה מתפללים ב3:10. Okay. יש ישיבות שמתפללים קבוע בסוף סדר בוקר. מכירים ישיבות כאלו? שם זה ודאי מנחה גדולה. וגם אתם מתפללים, נגיד, שבוע, יום חמישי האחרון התפללתם מנחה גדולה עדיין. Okay. כי המנחה הקטנה התחיל ב3:29, משהו כזה. אחרי שסיימתם עמידה. אז בישיבות רואים הרבה שמתפלל מנחה גדולה. מה יותר התפלל מנחה גדולה? יש טוענים שמנחה גדולה זה לכתחילה. יש שיטות כאלו, קשה למצוא אותה בצורה חותכת מפורשת, קשה לראות. היתר התפלל מנחה גדולה הוא קיים בשלוש מקומות. דבר ראשון, אדם רוצה לאכול. ארוחת צהריים. זו סוגיה ארוכה מאוד. למדתם בשבת דף ט, אסור להיכנס לאכול לפני מנחה. מה זה נקרא מנחה? איזה מנחה? איזה אכילה? כל השיטות יש בזה. אבל לפי השיטה מחמירה שכל ארוחה, הלחם, אסור לאכול לפני מנחה, אפילו מנחה גדולה. אז כל פעם שאני רוצה לאכול צהריים עם לחם, פעם בישיבות, לא יודע מה אצלכם בישיבה, פעם בישיבות, מי שלא אוכל צהריים לחם, נשאר רעב. היום אני רואה מוסדות שכל המוסד אוכל ארוחת צהריים בלי לחם. זה אומר שרמת האוכל עלתה מאוד. אני כשהייתי בחור, למדתי בישיבת מרכז הרב. פעם קיבלנו מכתב בישיבת מרכז הרב, עם עין באמצע. אי אפשר היה לסבוע אם אתה לא אוכל לחם. אז כדי להתיר לאכול בצהריים, לפי הרבה ראשונים, צריך להתפעל לפני כן. הבנתם או לא? אז זו סיבה אחת שמצדיקה להתפלל לפני הזמן. סיבה שנייה, אני עומד לנסוע. יש לי נסיעה עכשיו. מי שלומד הלכה נטו, כאילו בלי הרבה פלפולים מסביב, לא יוצאים לנסיעה לפני תפילה. בין שחרית, בין מנחה, בין ערבית. לא יוצאים. יש לה מורה סימן פ"ט, אפילו אם החשבון לא יתפלל ביחיד, בליל יחיד כשאתה יוצא, אל תצא לפני, אל תצא לנסיעה לפני שהתפללת. יש פוסקים שומרים האחרונים שהיום זה הדרכים יותר מסודרות וכו' וכו', אבל בהגדרה אדם יש לו נסיעה היום שהתפלל מנחה גדולה ואז ייסע. מצב שלישי זה סדרה ישיבה. תחשבו שתתפללו כל פעם מנחה בזמן מנחה קטנה. זה יצא, בחורף זה יצא טוב. עכשיו זה בסדר גמור, אבל בקיץ, פתאום, כל פעם יצא משהו כזה, יתפקו בסטנדר בשעה 5:30, מנחה. שבוע אחרי זה, 5:35, מנחה. זה מבלבל סדרי ישיבה. בישיבות זה יפה כזה. התפילות לא מפריעות ללימוד תורה, זה אני צריך לזה בלשון. תמיד, כל השנה בישיבות, כמעט כל השנה, הזמן התפילה אותו דבר. חוץ מבקיץ, יש עם השעון קיץ, לפעמים עושים אוכלת ערב עם ערבית, 7:30 עדיין לא מספיק להתפלל ערבית, יש כזה שעון, נכון? משחקים עם זה, אבל כמעט כל השנה, התפילות בישיבה באותו זמן, זה נותן כוח לסדר, או הסדר הוא עוצמתי, הוא לימוד בתור השקידה. השקידה בלימוד זה דבר גדול מאוד שצריך לדעת, לנצל אותו. היום בראשם עושינו כל מיני ארונות בחוץ כדי להפסן את המכשירים, שמאכילים אותנו בגחלי רתמים, מי שמכיר את הגמרא. אז זה אור השם, יש מקום ללמוד בתוך ריכוז, פחות רדות, ואז הלימוד הזה ברצף הוא לימוד שיש בו ברכה, לכן יצא שבישיבות לא מפסיקים את הסדר בתפילה. אבל האדם שהוא, אני יודע מה, עוד 10 שנים כשתהיו בלבטי או משהו כאילו, הלוח זמנים שלכם,
ויש לכם מולכם מיכה גדולה, מיכה קטנה, הסתבר שמיכה קטנה עדיפה. שלוש מועדים בשנה שמאוד קשה למצוא מיכה קטנה, שזה ערב כיפור, פורים, ושערב של החנוכה. כי אז כולם אוהבים להתפלל מיכה גדולה כדי להספיק להדליק נרות חנוכה, להתפלל מיכה לפני הדלקת נרות. פעם ניסיתי בכוח להתפלל מיכה קטנה באותו ערב שבת חנוכה. זה היה ברוב היהודי, התחלתי לאסוף אנשים ברחוב כדי להביא מניין עשרה לרמב"ן. כמעט בטעות הצירפתי ערבי למניין. ערבי מבוגר, זה עבר כולם. כולם לא התפללתי, לא התפללתי, לא התפללתי. הרב משה לוי מאוד השתדל בערב כיפור. להתפלל מיכה קטנה זה גם לא קל, כי יש לנו אחרי זה את הספר המפסקת. אבל כמובן זה ידור מצווה. בצבא, מי שיהיה בצבא, ברגע הראשון שיש לנו להתפלל מיכה, שיתפלל. זה סגולה. כי אחר כך מגיעים כל מיני דברים, וטעמים והקפצות, ואז עושים תפילה שנזכה באמת לחבר גם את עולם התפילה וגם את עולם התורה, שמצד אחד, מסיר עוזנו משמע תורה והתפילה הזאת אוהבה, מצד שני, זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד, והכוחות הללו של תפילה ותורה התאחדו בנו כמו שצריך, כמו שהפסוק אומר, ומי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאשר לא כלום בכל קוראינו אליו, זאת התפילה, ומי גוי גדול אשר חוקים ושבטים צדיקים, כוחו המשפט ליבת תורה הזאת, שזה כוח התורה שעם ישראל נתן לנו ועם ישראל, נזכה בכוחות הללו לעלות מעלה מעלה, ואין כן יהי רצון. תודה רבה.